Salut tout le monde. Bon bah écoutez, vous avez été tellement nombreux à partager ma vidéo, la Troisième Guerre mondiale, le commencement, que pour tous ceux qui doutent encore, j'ai une petite vidéo pour vous. Faites-la tourner parce qu'elle est tellement effarante que c'est hallucinant. En tout cas, je sais que vous êtes nombreux à insulter, à mettre des mots de haine. Beaucoup d'entre vous ont du mal à comprendre le véritable problème. Encore une fois, je vais vous montrer une vidéo où il ne faut pas faire l'amalgame entre le gouvernement et le peuple juif, mais là, de toute façon, la vidéo ne traite pas seulement du gouvernement israélien. On entend aussi parler des États-Unis. Moi, j'aimerais qu'on prenne la part de responsabilité qui nous est due, c'est-à-dire qu'il faut absolument qu'on arrive à imposer notre volonté à établir un système démocratique et qu'on ne se laisse pas avoir comme des imbéciles. Voilà, donc je vais vous montrer la vidéo. בפורום הכי מצומצם, באמת שגם לא אמרו לצאת החוצה. יש לנו הרגשה שכולם מדברים איתנו כשהם מחוץ לתפקיד, שמגיעים לתפקיד, נופל עליהם איזה כתר כזה שממסמר אותם לאיזו התנהגות שונה. יש לו כל חיים וערפאת כזה, רוצה התנחלות אחת גדולה, קוראים לתל אביב. מבחינתם, על זה שהם רוצים אותנו בים, כן, אבל בים קודם כל, לתת להם מכות, לא רק מכות, כל כך מכינות, שהמחיר יהיה כבד למצוא, כרגע המחיר לא כבד למצוא, זה התקפה, רבת היקף, הפרשות הפלסטינית. נביא אותם לפחד שהכל מתמוטט. זה מה שנביא אותם רגע, אבל אז רשות העולם יגיד מה אתם חושבים? אתה לא מפחד מהעולם ביבי. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה לא שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון. יש עליה, אז נניח שאומרים משהו. אז אמרו, 80% באמריקאים תומכים בה. זה אבסורד, יש להם שם תמיכה כזאת, ואנחנו אומרים מה נעשה עם לא פחדתי להתאבד. לא פחדתי להתאבד עם קליטות, לא פחדתי להתאבד עם עולם. מה היו הסכימים אוסלו? הסכימים אוסלו שהכנסת חתמה עליהם. שאלו אותי לפני הבחירות, אוקיי, בתנאי כתבות מהדביות וצמצום הנסיבות. אבל איך הוא מצמצם את הנסיבות? אני אתן פירוש להסכם שיאפשר לי להפסיק את הדהירה הזאת בקווי 67. איך עשינו את זה? אף אחד לא אמר מה זה אתרים צבאיים מוקדמים. אתרים צבאיים מוקדמים, אני אמרתי אלה אזורי ביטחון. בקעת הירדן, מבחינתי זה אתר צבאי מוקדם. נכון. זה אוקיי. אף אחד לא... לך תגיד. אבל אז הייתה שאלה, מי יגדיר מה זה אתרים צבאיים מוקדמים? קיבלתי מכתב, נכנס לכם, אליי ולערפאת, באותה רשעה. שאומר שישראל בלבד היא זו שתגדיר מה הם את מיקום האתרים הצבאיים האלה ואת גודלם. עכשיו, הם לא רצו את המכתב הזה, אז לא נתתי בספק שיבת הממשלה, אמרתי, אני לא כותב. רק שהגיע מכתב, תוך כדי הישיבה, אליי ואל ערפאת, כתבתי על זה, והשארתי, אמרתי תיקון. למה זה חשוב? כי באותו הרגע עצרתי בעצם את הסכם. עדיף לתת 2% מאשר לתת 100%. וזו הברירה שם נגד קראת. אתה נתת 2%, ובזה עצרת את הנסיגה הזאת במקום 100%. החוכמה היא לא להיות שם ולהשתלבר. החוכמה היא להיות שם ולשלם מחירים מזרים. Voilà, donc c'est quand même assez effarant. On voit bien que les États-Unis arrivent à complètement imposer leur idéologie et derrière les gouvernements suivent. Donc là on est Israël, mais c'est la même chose en France, par exemple avec ce qui va se passer avec le traité transatlantique, le TAFTA. On va en prendre pour notre grade, OGM, etc. Donc là, pour le coup, j'aimerais bien que vous soyez plus nombreux à essayer de comprendre la situation plutôt que d'imposer votre opinion dans le sens où vous doutez. Et ça, c'est pas bien.
je préférerais que vous vous posiez des questions plutôt que vous doutiez. Et je vous laisse m'écrire ce que vous pensez de tout ça dans les commentaires, parce que là franchement rien que ce qu'on vient de lire dans les sous-titres c'est hallucinant. Donc je vous laisse m'écrire tout ça et je vous répondrai avec grand plaisir. Et je vous dis à très bientôt.